חבר מועצה. נו. לא, זה לא יאומן. לא, אבל מה, עכשיו, זה הכל פנימה, מופלם כזה, אינטרוברטי, אבל בעולם המערבי, נגיד, מנהיג לא מצליח, הוא בא בית, איזה עצבים, איזה עצבים, הכל כזה החוצה, יאללה, מה זה, בסה, איזה דיכון! הולך הביתה, פותח את החלון, מוציא M16, יורה החוצה. תגיד, וילוז'ני, אתה... טוב, אתה מוכן, אני רואה לישיבת המועצה הראשונה, וזה בסדר? כן, I'm home! חוץ מזה, אתה משחק עכשיו בקומדיה של טעויות? קומדיה של טעויות. תיאטרון באר שבע? תיאטרון באר שבע, כן. מכובד. אבל גם אתה, פעם בשבוע, שבועיים, עושה את מה שעכשיו הולך ונעשה אופנה ככה מאוד... מאוד אינית בתל אביב ובסביבה, של מה שנקרא סטנדאפ קומדי. כן. בוא נדבר על העניין הזה קצת של סטנדאפ קומדי, שזה... מה זה בעצם? בעברית פשוטה, כאילו בתרגום פשוט, זה קום ובדר. אתה עומד לפני קהל עם מיקרופון, וזה הכל. כן. והמטרה היחידה היא להצחיק את הקהל. כל 30 שניות בערך להצחיק את הקהל, אני מוכרח לומר, גבולוז'ני, שאתה בעצם היית הראשון בארץ שעשית את זה, והייתי רוצה אבל לשמוע למה עשית את המעבר הזה. לא מעבר בעצם, אלא למה אתה עושה גם תיאטרון וגם את הדבר הזה. כן, האמת היא שבתיאטרון הרפרטוארי, כמו שזה הבימה או קאמרי או הזה, זה יש לו חוקים בשבילו, זאת אומרת, אתה יודע מההתחלה ועד הסוף, לאן זה הולך ולאן זה מוביל. ולי יש איזה שד קטן שלפעמים ככה תוקף אותי, למשל אני בהצגה, באחת ההצגות, שיחקתי בית ספר לנשים, בתיאטרון הבימה, והביאו חיילים, הביאו אולם מלא של חיילים, איזה 500 חייל, הביאו אותם מעקב, עשו להם יום תרבות, ושבוע ראשונה ישב איזה חייל אחד ככה. מסכן, רחמים, הבן אדם רצה לישון, אבל... ואתה משחק, והבן אדם כך... ופשוט בשלב מסוים לא יכולתי להתאפק, וזה תוך כדי משחק אמרתי, בוא נעשה סטופ, ואתה תעיר את החייל הזה. וזה, מה? וישר, וכל הקהל, משה, תקום, ומחיאות כפיים, ו... וזה תוקף אותי. ואסור לעשות את זה, כי יש לך, אתה לא יכול באמצע שייקספיר. אז זהו, אני גם עושה אודישן לקהל, זאת אומרת, אני לא מוכן להופיע בפני כל אחד. בסטנדאפ קומדי אני שואל את הקהל, אם הם בסדר, חולים, או בריאים, לדעת לאן זה מוביל. אני גם עושה אודישן להם, לא... אתה מוכן לנוח רגע? בוא תנוח. עכשיו אנחנו נראה קטע מתוך הסרט פאנצ'ליין, ומתוך זה נבין משהו גם על מה שאנחנו מדברים, ואיך עושים את זה במקום אחר. אז הסרט הזה הוא פאנצ'ליין עם תום הנקס וסלי פילד, והם שניהם אומני סטנדאפ קומדי במועדון קטן בניו יורק, והיא עולה לבמה, הוא בקהל, והוא עוזר לה, ודרך זה אנחנו רואים איך עובדים עם קהל, מה מצחיק, מה לא מצחיק. בואו נראה קטע מהסרט הזה. Don't know what I'm doing. I'm not allowed to use my jokes tonight, so so I'll tell you, I'm a housewife, I'll admit to that, and I have three kids, and I live in New Jersey, so you see, I'll admit to anything. Where are your kids? What? Where are your kids? Home. Who's looking after them? My husband. What if your husband's not available? Do you have a babysitter? Charles Manson. And then if he's busy, you use that other nice boy down the street, that Davy Berkowitz. He's so good with the dog. All right, it's not funny. Okay, so shoot me. All right, I'm just gonna grab him. Whoop! All right, is, this man over here is laughing. What is your name, sir? Bob. Bob, and what do you do? I'm a marketing consultant. Marketing consultant? You're a marketing consultant? Bob, could I consult with you for 1 minute? Whenever I get a cart, why is it that one wheel always goes like this and pulls to the right, right into the canned goods? I mean, I've wondered about it, haven't you? This lady's laughing here. You have a problem with produce, don't you? הדבר הכי נורא, הדבר הכי נורא הוא להגיד דבר שאתה בטוח שהוא בדיחה ואף אחד לא צוחק, נכון? אז כמו שהיא אומרת, אז מה, תראו בי, וזה מביך, ואז באמת באותו רגע שזה לא מצחיק, אתה רוצה פשוט להיות יותר הזה מהסטנד של המיקרופון ולהתחבא פשוט, זה מצוקה איומה. ולא שאני תגיד, איך אתה חי בתל אביב, איך אתה קם בבוקר למשל? יש, בתל אביב, טוב, ועכשיו אני מקווה שמהיום שנכנסתי למועצה נתחיל לחיות בתל אביב יותר טוב, אבל... כן, כמובן, בלי סמכלים. אבל...
לא, אני אגיד לך, בכלל, יש לי חרדות בבוקר. יש תוכנית בבוקר שאותי היא מדהימה כל פעם מחדש, וזה, אתם מכירים את התוכנית בוקר טוב ישראל? כן. יפה. זה, אתה פותח את הרדיו בבוקר, אתה שומע, שלום, כאן יעקב הנולו, פיתרו אותי מהעבודה היום, אין אוכל לילדים, כולם בחוץ משתובבים, דרישת שלום, בוקר טוב ישראל. הבן אדם... עכשיו, נגיד שאתה, זאת אומרת, נגיד שלא פתחת את הרדיו בבוקר והצלחת להתגבר על כל חצי שעה מבזק וכל שעה חדשות ובאמת טוב לך, אז בלילה יש תוכנית יוצאת מן הכלל שנקראת 24 היום שהיה, וזה כל הקטסטרופות במכה אחת. מה הדבר שהכי משגע אותך בבוקר? בבוקר, אתה פותח את הדלת בבוקר, אני גר קומת קרקע, אתה פותח את הדלת בבוקר, דבר ראשון מה אתה רואה זה תיבת המכתבים. תיבת המכתבים. אוי, לא התכוונתי לזה. לא התכוונתי לזה? לא התכוונתי לזה. אז קטע אחר, קאט. בסדר, קאט. בוא נתחיל מההתחלה. לא, לא, נמשיך עכשיו, זה מצוין. אתה קם בבוקר, מה הכי משגע אותך? אחרי התוכנית בוקר טוב ישראל. תזכיר לי מה, אנחנו קמים יחד. עד השעה. אה, כן. יש דבר שאני נורא אוהב, זה נקרא תו השעה. כן. תו השעה, אני יכול לעשות את זה רגע? בבקשה. בבקשה. שמואל מילוז'ני, תו השעה. תו השעה. אוקיי, אני מבקש שקט, תו השעה. מי כתב, מתי כתב, למה כתב, איפה כתב? אתם רוצים רמז, בבקשה. נעבה את התו. יש, יודעים? לא? פעם ראשונה ששומעת את זה? זה הכל. תודה רבה לכם. שמואל וילוז'ני, תודה רבה. תודה רבה.